היום יש איזו פנטזיה שאני אגיע לפסיכיאטר והבעיה תיפטר. אז בואו רגע, אגב, כאילו, איזו פנטזיה גם מערכתית, כי יש גם איזה דמיון שאנחנו ניקח את הילד לאשפוז והבעיה תיפטר. סוד, זה לא קורה. זה לא קורה, משפחות חוזרות שוב ושוב ושוב, בינתיים החיים שלהם בבית זה סבל, הורים שנאלצים לשלוח את הילד שלהם לאשפוז, בלי הורים, אין לזה אח ורע באף מחלה במדינת ישראל בכלל, אין דבר כזה. ילדים נשלחים לאשפוז של 3 חודשים, של 6 חודשים, של שנה, בלי הורים, בלי הורה לידם, מנתקים את הקשר, נותנים ביקורים, פעמיים בשבוע, לארג'ים. חצי שעה, במקרה חירום מקבלים עוד לא יודעת מה, אם ובקורונה. הצלחתי, בקורונה עוד יותר, אם במקרה הצלחתי גם לנחש את הקוד הנכון שהקופות מבקשות שיהיה כתוב על הטופס 17, אז יכול להיות שהצלחתי להשיג גם טיפולים לאחים שאיבדו את אח שלהם. ואני רואה כל היום, ואני מדברת כל היום עם משפחות מתות, ועם הורים שמאבדים את הילדים שלהם בחיים עצמם. הם מאבדים אותם, הם מאבדים אותם למחלה הזאת, הם מאבדים אותם למחלקות הפסיכיאטריות, לבתים המאזנים, ולכל מקום שהוא מחוץ לבית שלהם. ואומרים להם כל הזמן, אנחנו צריכים, אנחנו נטפל בו, עם הפנטזיה הזאת, אנחנו נציל אותו. הרי אנחנו יודעים, אף אחד לא יציל את הילד שלנו, אנחנו נהיה איתו כל החיים, אנחנו ההורים שלו, מהרגע שהוא נולד, עד הרגע שהוא ימות, לא עד הרגע שאנחנו נמות, עד רגע שהוא ימות, הוא תמיד יהיה חלק מאיתנו. אנחנו תמיד נהיה חלק מהחיים שלו, גם אחרי שאנחנו נמות. אנחנו נמצאים שם כל הזמן.